טוב, ערב טוב, בעזרת השם, יישר כוח על הערב. טוב, רבי רן שכל מי שמתחיל לדבר על מועד ראש הישיבה, מיד מזכיר את צוואתו, והזכיר שלא להספיד אותו, והוא ציווה גם לא בשבעה ולא בשלושים, זה מאוד קשה. אף על פי שיש פנים לכאן וכאן, וגם הזכירו שוודאי ידע וחלום. לי יש הבנתי, מה שמוזכר, ודאי ראש הישיבה ידע את דברי האחרונים בזה, יש בזה אריכות, וגם עובדיה מזכיר בזה בחסון עובדיה. באמת הסכמת הרבה מהאחרונים, שגם ציווה חכם, אין ציווה סתם אדם לא להספיד אותו וכולי שומעים לו, אבל ציווה חכם לא שומעים לו, ושם מוזכר שטוב, לא שומעים לו, אבל מצמצמים. אולי לזה מה שהוא רצה שיגיעו, שלא יגזימו, כי זה היה בעצם הדבר שהוא מאוד סלד ממנו, גם בחיים חיותו, היה לא אוהב שקוראים לזה מרן, הרבה פעמים וכולי, אבל כבר עם השנים הוא כבר התרגל לזה טוב, מרן ראש הישיבה, מרן ראש הישיבה, אבל זה ראש הישיבה ולא מעבר. אז זה חלק מהמידות המיוחדות של הרב מזוז זצ"ל, רבי מאיר מזוז זצ"ל, שהיו בגדות כזאת באמת שהם נבעו מתוך דבר טבעי. האמת שהוא עצמו הספיד את רבי נון חורי, בשנת תשס"ד. רבי נון חורי היה אחד מהר"מים בישיבה, הוא היה בכלל מורה בבית ספר וכולי, כשיצא לפנסיה, אז הישיבה תפסה אותו והתחיל ללמד בישיבה. רבי נון חורי היה צדיק, ממש צדיק יסוד עולם. שבוע הבא זה באמת הסתירה של רבי חיים חורי, אבל תמיד הרב מזוז היה אומר שרבי חיים חורי היה מעלמא דאיתגליא ורבי נון חורי מעלמא דאיתקסיא, או ככה הכל אצלו במסתר וכולי. וכשהרב מזוז הספיד את הרבי נון חורי, זכור לי שהוא אמר שרבי ינון היה ענב טבעי. זה היה אצלו בטבעיות שלו, הכל אצלו היה בענבה, באופן טבעי, הוא אפילו לא הבין לפעמים וכולי, ולפעמים ככה היה, שאומרים לו כבוד הרב, כבוד הרב אינני רב, ערב רב, כמובן אני לפני הרב, לפני הרב, אתה מדבר כמו ערב שבת, זה ערב, אז לא לוקח את הביטוי הזה, עוד לא רב, אז המרן ראש הישיבה, הוא ככה הספיד את רבי נון חורי, והדברים היו באופן טבעי, שאפשר ללמוד ממנו איך אנחנו לומדים מאותה מידה, להפוך את המידות הטובות שהן יהיו ממש כחלק טבעי מאיתנו, שאנחנו לא נתאמץ כדי לקיים אותנו, הרבה פעמים אנחנו רחוקים מזה, את דבר שאנחנו היינו רוצים שזה יהיה, אבל רחוקים מהדבר הזה שזה היה בצורה טבעית. מרן ראש הישיבה היה לו את זה בצורה טבעית מאוד. אחד מהדברים שהאמת אני, כשלמדתי בישיבה, אז היינו זוכים לראות אותו רק פעם בשבוע. בישיבה קטנה, בישיבה גדולה היינו רואים אותו קצת יותר. בישיבה קטנה, הייתי ממש תקופה של 8 חודשים בישיבה קטנה, רק קראתי כשנה בישיבה גדולה, זו תקופה מאוד קצרה, ובישיבה היינו רואים אותו פעם בשבוע. פעם בשבוע זה היה עולם ומלואו, זה באמת אחד הדברים שאני התפלאתי, לא רק פה בסדרות ובישיבות אחרות הרבה פעמים, וההרגל הוא שראש הישיבה, כבר רואים אותו יום יום וכולי, אז יש בזה משהו שמוריד, אתה לא מתרגש באותה עוצמה, אין מה לעשות. אצל ראש הישיבה זה היה מגיע פעם בשבוע ביום שלישי, השיחה של ראש הישיבה, היינו רועדים, אני זכיתי לשבת זה, והאמת גם פה אחר כך בסדרות, זה אותו דבר, ישבתי תמיד בשורה הראשונה, הדפתי, וראש הישיבה הייתי יושב בשורה הראשונה, ממש מול ראש הישיבה, ואני זוכר את השאלה הראשונה שהוא זה, ועשיתי טעות, כי ישבתי ממש מולו, אז הוא ישר פנה אליי. איך שהוא נכנס לשיחה הראשונה, שראש הישיבה נכנס, זוכר ששאל, אין בין משה רבנו לשאר הנביאים, אלא בין סגול לקמץ. ואני לא הבנתי מה הוא רוצה, הוא אמר לי מה הכוונה? אז הוא התכוון למראה מראה, כן? במראה זה מראה וזה מראה. ואני חשבתי שהוא התכוון, דברים וזה, אמרתי לו קמץ, זה ככה, זה חרדתי משהו, אני כבר לא זוכר, אמרתי תשתוק, כאילו ככה, סימן לי מהיד, בסדר, זה. הבנתי. כן, הבנו, והסביר מה הוא מתכוון, ואז הוא אף אחד באמת לא ענה, משום מה, כי כולם חששו. אבל אז הוא אמר, מה, רק זה,
במראה את הדבו וכולי, וזה, בכל ביתי נאמן הוא, רק נאמן יודע, ככה הוא אמר את זה, וככה זה מאוד חקוק לי האמירה שלו, רק נאמן יודע את התשובה, איך אתם לא יודעים, וזה היה בעצם להרגיש כל שבוע את ההערה הזאת, כי לוקח מכל וכל, ואפילו פעם אחת זוכר שהוא אמר לנו את זה, אמר את כל מה שאמרתי לכם עכשיו, הוא באמת היה שיחה מאוד ארוכה, בדרך כלל היה מקצר השיחה של חצי שעה בדיוק, וידוע שראש הישיבה, בלי שעון, כאילו היה תמיד עם שעון, אבל לא היה צריך להסתכל בשעון, זה היה הפלא שלו שלא יודע את השעות שלו והזה שלו, מי שזכה פעם ביום כיפור, ערב יום כיפור בלילה, הוא היה אומר, מחר הודו בשעה כך וכך, ברכת כהנים, 6:12, היה ממש אומר לך את הדקה, כשהוא היה עומד להתפלל, הוא היה עולה בדרך כלל מוסף בנעילה, אבל לפעמים גם כשהוא היה עולה שחרית, אז זה היה ממש, אתה רואה, בלי להסתכל בשעון, זה היה מדויק, כאילו, הוא יודע כמה זמן לוקח כל דבר ודבר, אז בפעם אחת אתה זוכר לי שהוא העריך שיעור שיחה ביום שלישי, כמעט 50 דקות, ואחר כך הוא, אחרי שאמר כל הדברים, ודיבר בעניין העניין שמתאים גם מאוד מאוד לצבא שלו, כי הוא דיבר על בטלה וביטול הזמן, אני אזכיר מזה משהו, אז הוא אמר לי, כל מה שאמרתי לכם עכשיו, הכנתי מהשולחן לפה. זה השיעור, אתה אומר, מה, צריך לזכר? הוא לא הכין את השיעור, לא היה אצלו מושג, אלא זה, הוא מדבר איתם כשהיה דורש, זה לא היה לו אצלו הכנה. כשהיה שיעור בעיון, היה מכין אותו, היה ידוע, כל יום היה יושב, מכין את התלמידים, היה מדבר על זה שאסור לרב לבוא לא מוכן, התלמידים שהם לא ילמדו אותו, האמת רבי חלפון כותב דבר כזה בברית כהונה, מי שיראה בערך לימוד, כותב שחייב על הרב ללמוד את הסוגיה לפני, שלא ימצא שהתלמידים מלמדים אותו, אלא הוא יכין. אבל כשהיה דורש, הוא לא היה מכין, היה דרשה, היה מדבר בעניין כזה או אחר, הוא היה מתחיל ופורה ורבה, בצורה מיוחדת, וגם כשהוא אמר את זה, סתם אדם, לימים חשבתי שאמר במשפט כזה, הכנתי מפה לפה, זה גאווה כזאת וכולי. אבל אצל ראש הישיבה זה היה ברור לכולנו שהוא מתכוון, תלמדו, תראו כמה אפשר להספיק וכולי, ודבר מתחבר לך כדבר טבעי, לא כדבר שהוא בא לומר איזה עניין של גאווה, הדבר הזה היה דבר עוצמתי בראש הישיבה. אחד הדברים שזכיתי דווקא אחרי שסיימתי בישיבה, ובמהלך השנים גם כשעמדתי פה בסדרות, בעיקר וגם בתקופת הצבא, מדבר ב10 שנים האחרונות, השתדלתי מאוד להגיע לראש ישיבה אחת לחודש, ולדבר איתו, ובאמת להיות בקרבה אליו, וחלק מהדברים הוא שמח בזה. אם הייתי מגיע ביום שיש ברית, אולי עונות החנון, הוא היה מוקיר תודה על זה, אתה חשפת לי היום ככה וככה. והדבר הזה היה באמת דבר מיוחד פה, ודווקא בשנים האלה התוודעתי יותר ויותר לחוש הביקורת של ראש הישיבה, כי חיים את זה בישיבה ורואים את זה בספריו מאוד, אבל הדבר היה כל כך בכל שאלה שהיית מתחיל לשאול, מיד הרב היה, כמעט ולא היה הזמן שהוא נותן לי להשם את השאלה, כי מיד הוא היה עוצר אותך. בכל שאלה פשוטה. פעם אחת ששאלתי אותו, בנושא של ברכת התורה לחייל שקם באמצע הלילה, רוצה ללמוד קצת בשמירה שלו, ואחר כך הוא חוזר לישון לפני עלות השחר. אז בספר הליכות צבא של הרב בן שלמה, הוא מביא שם בהקדמה, הרב עובדיה כותב לו הסכמה, והרב עובדיה מתייחס לשאלה הזאת וכותב שלא יברך פעם שנייה. וראיתי ממקום אחר שהרב מזוז קצת מעיר על הנושא של ברכת התורה, שאלתי אותו מה דעתו. אז כשהתחלתי לשאול, אמרתי לו שחייל שקם בלילה ויש לו שמירה, הוא רוצה ללמוד, אז מיד עצר אותי. מה זה יכול להיות? איך הוא יכול ללמוד? יש לו שמירה, אם הוא שומר, אז איך הוא לא זה? איך יעשה? ואחר כך, ואני מנסה להסביר, אני לא יודע, כי מה אני אסביר לך? לא יודע, הרב, לא יודע, הוא רוצה ללמוד כרגע, אז אמרתי לו שהוא שמירה באיזה חמ"ל, שהוא לא צריך להיות, זה רק צריך להיות ערני, מתיישרים, לא יודע, סתם דוגמה, יש מספיק דוגמאות שמותר ללמוד גם על פי פקודה. אז הוא ישר, באמת, יש דבר כזה, כאילו איזה מין צבא זה, זה ראש מיד, לא משנה, תמיד הוא היה בודק איתך אם השאלה היא סתם תיאורטית, סתם זה, או שמשהו אמיתי, הוא סבר באמת, הוא אמר לי שיברך עוד פעם. ככה הוא ענה לי, באמת שונה קצת ממה שכתב עובדיה, אבל ככה, זו הייתה תשובתו בהלכה הזאת, אבל חוש ביקורת מאוד מאוד מיוחד,
לכל דבר בעניין. והזכרתי גם במקומות אחרים שדיברתי קצת בעניין הזה, שכמעט כל פעם, זה בשיעורים מוקלטים, זה בספרים שלו, בתלמידים, אני זכיתי לשמוע גם מכלי ראשון, הרב חתנו, הרב די, שככה גם מאוד התחברנו במהלך השנים וכדומה בדמות שאני מאוד מחובר, מאוד לשמוע אותו. אז גם הוא אמר לי כמה פנינים בעניין הזה, וגם חוויתי ממש על בשרי. בענייני הביקורת של הרב היה תמיד מכוון מהי האמת באותו עניין. אם זה בעניין של כתב יד, שזה ראינו פעם בשיעור, זה מה שחווינו את זה, הוא כותב את זה גם בבן איש חי שלו, מי שמכיר הוצאת בן איש חי של ההגאות עם ההערות של הרב. אינני זוכר איפה הבן איש חי מזכיר את זה באיזה פרשה, צריך להיזכר, אבל בספרים היום, המוכרים לכולם עם הבן איש חי, עם התמונה של הבן איש חי, ההוצאה היה מפורסמת. כן, מאחוריי, יפה. אז באחד הפרשיות הבן איש חי כותב משהו, וכותב בית עובד חודש כך וכך. והרב מזוז היה בין מנחה לערבית כל יום, מי שמכיר, זה אחד הדברים שהיית רוצה לתפוס את הרב, תבוא לתפילות, זה הזמן הכי טוב. כשאני למדתי להפסיק לכתוב לרב, לפעמים זה רק מטריד אותו בכתיבה, תבוא אחרי התפילה, 2 דקות, וגם ככה אתה לא עושה פינג פונג עם המכתבים, כי באחד המכתבים שכתבתי, זהו, פעם אחת אחרי שכתבתי, כתבתי, ממש כתבתי מפורש, בנושא זה תפסיק לכתוב, כאילו די, ממש כתבתי ככה בסוף המכתב, שאמרתי, זה מצאתי למכתב הזה שבוע שעבר, מספיק התכתבות בנושא זה, בקיצור, תעיין יותר, מספיק, אתה כבר, זה לא יעזור כמה שתשאל. אז אני בשנים למדתי שפשוט להגיע לרב, לשאול אותו ולהבין ולדייק את מה אתה רוצה להסביר, זה הרבה יותר זה, באמת, או אחר שטחית או אחר במנחה לערבית, ובין מנחה לערבית תמיד הרב היה מלמד שיעור בן איש חי, וכל הלכה, עולם ומלואו, לפעמים בקצרה, לפעמים באריכות, לפעמים בהערה כזו או אחרת, מענייני דקדוק וכו', ושם הרב נעצר, הרב הסתכל וכו', אני לא יודע אם הוא אמר לנו את ההערה הזאת ואחר כך תיקן את זה ואז הדפיסו את הספר שלו, אין לי סדר בשנים, או שהוא כבר אמר לנו על סמך מה שהוא כבר כתב פה בהערה, ואמר לנו זה לא יכול להיות בית עובד. בית עובד אין לו סדר על חודשים, כי הוא מציין שם בחודש כך וכך. אלא מה? זה ספר בני יששכר. ספר בני יששכר, שאני לא ידעתי שהבן איש חי הביא את בני יששכר, אבל התפלאתי אחר כך שכן, מצאתי עוד מקומות. ואז הסביר שבכתבי יד היה כתוב, כי אין בית עובד, תחפשו בית עובד כזה, אין בית עובד כזה. היה כתוב בית י' עין, נראה, סליחה, בית י' שין, והסופר שטעה, פתח את זה, ראה את זה, את השין, כנראה שלא כתובה כמו שצריך, או כתב מעלק הרבה פעמים מטעה, אז פתח את זה בית עובד, מה יש לו, מה דומה לראשי תיבות האלה? זה דומה בית עובד במקום בני יששכר. ובאמת שזה כך, בספר בני יששכר זה כתוב. זאת אומרת, הדברים מובאים. עכשיו, כל אדם אחר, לדעתי היה לוקח לו זה, לא יודע שוב, לפני ידע אחרי, אבל זה כך היה, מי שהכיר בשיעורים של הרב זה היה באופן קבוע. הרב תמיד היה חושב לרגע, לפעמים יותר, לפעמים פחות, לא ייתכן שזה מהדבר הזה. זה לא הלשון של הרב פלוני. וזה מה שסיפר לי הרב די שליטה, שבאחת הפעמים הוא בא לרב עם חזון עובדיה, שהרב עובדיה מצטט שם רבנו יונה בהלכות תפילה כך וכך. והוא שאל את הרב חיפשתי רבנו יונה, זה לא מופיע ברבנו יונה. הוא חפש, הרב לא מוצא, אז שאל את הרב אמר תקרא לי את הלשון, קרא לו את הלשון, הרב היה באמצע ארוחת בוקר. קרא לו את הלשון, אמר תקרא עוד פעם, אמר לו, זה לא כל כך הסגנון של רבנו יונה, תחפש רבנו מנוח. ובאמת, חיפש ברבנו מנוח, מצא את זה ברבנו מנוח. היכולת הזאת, לדעת כל לשון של ראשון, לדעת את הסגנון שלו, ולהבין להיכנס ממש לבית עולמו של כל... זה היה לא רק בראשונים מסוימים, יש גדולי תורה, וזה המיוחדות האדירה שלדעתי אין שני לו בדור שלנו, שיש המון גדולי תורה שלפעמים לוקחים חכם מסוים,
ובקיאים בו. אם היית שואל את הרב קפח, זכר צדיק לברכה, על לשונות הרמב"ם, היה אומר לך, ובכמה מקומות הוא כותב את זה. יש תשובה ידועה, מפורסמת על הרמב"ם, איך הקלף, על דוסוסטוס, יש כמה תשובות של הרמב"ם וכולי, ויש תשובות סותרות, ומי שיראה הרב קפח כותב באחד המקומות, התשובה הזאת היא לא לשון הרמב"ם, היא זיוף גמור, הרמב"ם לעולם לא משתמש בלשון כזאת, כאילו מתוך הלשון ידעו מה התשובה הנכונה, מה הכתב יד הנכון וכן על זה הדרך. אצל ראש ישיבת צדיק לברכה זה היה יכולת על כלל, כמעט בכל פסק, הזכרנו בן איש חי, הזכרנו רבנו מנוח, הזכרנו זה ראשון כזה וראשון אחר, ואותו הרב די גם, ובנוסף, הזכרנו וגם אני זוכר שהוא אמר את זה בחודש אלול, לפני כשנתיים, 3, פעם גם מנחה לערבית, מישהו דיבר על זה, הזכיר את הרב די, הזכיר לי את דעת ראש הישיבה בזה, מישהו שאל על פיוט לחייל תשוקתי, שהרב ביקש שישירו את זה, שתמיד בלשון שירה בלוויה, פיוט שגם הרב עוזיאל ככה ציווה וכולי, מרגש, כולו של תשובה, פיוט שאי אפשר שלא לבכות בו, והרב מזוז שאלו אותו, מי כתב את הפיוט הזה? אין לנו, זה בדרך כלל, יש לנו קצת מידע על חלק מהפיוטים המפורסמים שלנו, של ימים נוראים, רבי יהודה הלוי, רבי שלמה בן גבירול, יש אחות קטנה שלא ברור מי הוא זה, אבל אברהם חזן, מי הוא אותו, אולי בן עזרא שנקרא בלשון כזאת, מי הוא זה, אברהם חזן, שהוא פיוט פיוט אחות קטנה, ופיוט לחייל תשוקתי לא כתוב לנו מי הוא שדיבר. וראש הישיבה אמר, שאלו אותו בראשוני, אולי תקופה כזאת, תקופה רבי יהודה הלוי, אם מישהו ניסה להביא גוי, אמר, לא, זה ודאי לא מהזמן הראשוני, זה מתקופת רבנו אריז"ל והלאה. שאלו אותו מניין, אז הוא אמר, כי יש מילה אחת שאין אותה, אין אותה בראשונים, אך ורק מתקופת רבנו ארי, לא השתמשו בה. המילה פגמתי, המילה בווידוי, אשמתי וערבתי וכולי וכולי, יש שם את המילה פגמתי. והמילה פגמתי, יש אותה בלשון הראשונים, נותן טעם לפגם וכדומה, אבל המילה להשתמש בה כלשון עבירה פגמתי, פגימה בעולמות הוזכרו רק בלשון המקובלים ואילך. לכן היה ברור לראש הישיבה, שזה רבי ישראל נג'אר אולי ואילך, מתקופת רבנו ארי ואילך, אבל לא מתקופה קדומה. וזה יכולת, לדעת כל לשון כזאת, וגם למצוא בתוך כל הפיוט, למצוא את המילה ולהביא ממנה וכולי, זה יכולת מעוררת השראה, שאותנו מלמדת איך באמת דרך הלימוד האמיתי, שזה באופן כללי, השיטה שנקראת העיון התוניסאי, העיון הספרדי, ועכשיו וכדומה. זה, ראש ישיבה היה חוזר על זה עשרות ומאות, וכתב את זה בספרו דרכי העיון, שזה הדבר הוא באמת לרדת, להבין מה החכם שכותב לך, מה הוא מתכוון, מה הוא גם במה שהוא לא כתב, מה התקשה, ומה הוא קשה לו, ומה הוא רצה להימנע ברגע שכתב לך עוד מילה כזו, עוד מילה אחרת, כדי להוריד לך איזו קושייה. ודוגמאות באמת אין מספר, וזה באמת מי שימצא בספריו של הרב, בדרך אגב בכל הספרים, גם בספרים, הזכרנו פה מקודם שיש באמת, עשו מסיבה על זה לפני כחצי שנה, עשו לרב בהוצאת הספר ה-30 של הרב, ויש עוד המון בכתבי יד, כמו שהוא הזכיר, זה ידוע, שראש ישיבה כל הזמן כותב, וכל הזמן היה לו כמה עתים פה, אחד בטעות לא עובד וכולי, ולפעמים כדי להקל על הקורא, זה גם אחת מהגדולות של הרב, שאם היית כותב לו מכתב בעט שחור, אז היה משתדל לענות לך בעט כחול, או עט אדום, כדי שתראה את התשובה, כדי שיהיה לך בולט, וכן על זה הדף. היה, כאילו, תמיד היה לו פה עט שחור, עט אדום, עט כחול, כמה סוגי עטים, ותמיד היה כותב, מה שהזכירו זה ידוע ומפורסם, אבל הדבר המיוחד הוא שגם בספרים שבעצם ספרי סיפורים, ומה כבר יש מה ללמוד. אבל מי שיראה, גם בסדרה שנקראת מגדולי ישראל, שדרך אגב, זה ספר שהרב לא רצה להוציא, זאת אומרת, לא תכנן להוציא, יותר נכון. הרב כתב במשך שנים באור תורה, על כל מיני גדולי ישראל, היה כותב בפינה מיוחדת בגדולי ישראל, וביום הולדת 60 כמדומני, הרב הראל זנזורי, מי שמכיר, אחד
המדריכים העיקריים שהוציא את רוב הכתבים של הרב, באמת יש לו זכויות עצומות שהוא זכה לכך, אז הוא ליקט, עשה לרב מתנת יום הולדת, ליקט את זה והוציא את מגדולי ישראל חלק א', הביא אותם לרב זה לפני שזה יצא לדפוס, אבל הביא לרב, הרב שמח, ואז הרב הגיע את זה עוד קצת, ואז מאז יצא חלק ב', חלק ג', חלק ד', ומי שיראה מגדולי ישראל, לא מגדולי ישראל, זה סדרת ספרים, מגדולי ישראל, מכל מיני תקופות, מהראשונים ועד האחרונים, ועד האחרונים זמן גם כאלה שלא הכרנו, כאלה שהרב היה איתנו במורה, ברבותיו, וכן עשה דרך. הרב כמעט מתחיל על חכם, כמעט ולא, אין לך על חכם איזה, זה לא סתם סיפור איפה הוא נולד וכמה, זה מעבר לסיפור הזה שגם את זה הוא רצה, זה חלק מהעניין שהוא תמיד היה אומר, שהאשכנזים זכו, שיש להם ספר שרי המאה של רבי יהודה לייב מימון, זכר צדיק לברכה, ויש להם מי שחיבר, באמת המקורות הספרדים לא היו כותבים ספרים וסיפורים, כי זה היה סוג של גם לבזבז את הדפוס, חבל על הכסף, אין לנו, היו בעניות גם ככה, עד שמוצאים ספר לדפוס זה היה הון עתק, וגם מצד בזבוז הזמן, כאילו מה, לספר על זה, אבל אנחנו רואים שברוך השם, בדורות האחרונים, דווקא הסיפורים הם חשובים לנו, הרב באמת ליקט, וזה עשה את זה בעיקר על חכמי ספרדים, כי שהוא כותב שם גם על המלבים, וגם על הגר"א, וגם על חכמי אשכנז וראשי כמובן, אבל הדבר המיוחד של כל חכם, זה לא רק איפה הוא נולד וזה, ואיזה סיפור, לפעמים סיפור ככה מיוחד או סיפור פיקנטי, אלא כולם זה באיזה חידוש, באיזה הערה, בהנהגות שלהם, והערכה העצומה שהייתה לו לכל חכם, היא שלעניות דעתי גם הביא אותו לזה שמה שאנחנו יכולים לקחת לעצמנו. הערכה עצומה לכל חכם, לכל תורה אמיתית, ואז באמת, ברגע שיש לך הערכה לאותו חכם ואתה מוקיר את התורה שלו, אז כל דבר ממנו אתה יכול, זה יהיה כמעיין הנובע. לכן הרב כותב, לפעמים חדש חידושים, והיה מזכיר גם בשיעורים שלו מרבי נחמן, ולפעמים מהאדמו"ר מלובביץ', בעניין כזה או אחר, על כולם. זה הרבה פעמים שואלים בעניין היחס ליום העצמאות, ויחס ליום ירושלים, של ראש הישיבה וכו'. אז מי שיראה באמת בספר קובץ מאמרים, ראש הישיבה שינה קצת בחייו, והוא כותב מפורש שאבא שלו, הרב מצליח, סבר, היה יחידי, הוא כותב מפורש, וזה ידוע מפורסם, שהיה יחידי בגאוני טוניס, ג'רבה, שקראו לזה, שסבר יותר כמו החרדים היותר קיצוניים, כמו הסאטמר וכדומה, שהקמת המדינה, זה מעשה כל עוד זה לא בדרך של תורה וכו', זה לא אפשרי. ושאר חכמי טוניס, ובראשם רבי חלפון, סוברים שדעתך אל תגאולה וכו'. שירה בקובץ מאמרים, חלק ב' על יום העצמאות, הרב כותב, לאחר שנים התבוננתי, וראיתי שוודאי הרב חלפון צודק, הוא לא כותב לא כמו אבא, וזה עוד אחד הדברים המיוחדים של הרב. הרב מזוז השתדל מאוד מאוד על גדולים שהוא העריך והוקיר, והיו מה שנקרא מורה ברבותיו, לעולם גם כשהוא חלק עליהם לא לכתוב ולא כמו פלוני. לכן גם תראו כמעט ברוב ההלכות שהוא חולק על הרב עובדיה, אם זה על ספקספיקת דרבנו תם, אם זה בעניינים כאלו ואחרים, הוא לא כותב בשום חלק בתשובה, די לא כמו הרב עובדיה, די לא כמו הגר"א. היום רגילים האנשים וכולי שכותבים, ודי לא כמו שכתב בספר כזה וכזה. מזכיר, כאילו, ממי הוא בא להוציא. הרב כאילו הקפיד, ואפילו כאב לו על כך, שהרב עובדיה ואחר כך הדברים החזיר וכתב לא חשתי כמכם, אז הוא כתב שהוא מאוד נפגע בזה, אני השתדלתי מאוד לא לכתוב לכבודו וכו', ולמה העיר עליי ככה, והוא מצטט את זה בתשובה שלו על ספקספיקת דרבנו תם. על העניין הזה, גם הוא לא כתב ולא כמו אבי מורי הגאון, אלא כמו רבי חלפון, כך נראה לי וכדומה. והערכה שלו, גם שהוא לא בכל דבר וכו', מי שיראה במגדולי ישראל, הוא כותב על רבי יצחק ברוכניק, שהיה מורו ורבו, ולימד אותו רבות וכו', הוא כותב עליו בהערכה גדולה, הוא כותב, רבי יצחק ברוכניק, היה נוהג לעשות על האש ביום העצמאות, וסימנך, זבחי תאורה כמעט קריאת השח, צריך לעשות זבחים, אז ככה הוא כותב זה, והיה מתגלח ביום העצמאות. וגם דרך אגב על האש הוא כותב מפורש, וכך היה נוהג רבי ינון חורי וכו', והרב מעריך את זה, מוקיר את זה, מעולם לא היית רואה את זה, אף על פי שהוא לא סבר כך, ידוע שהרב מזוז לא סבר כך, לא ממש זה, היה משהו באמצע, בתצורה מסוימת וכולי, מצד אחד הערכה, כמו שהוא הזכיר על יום ירושלים וכדומה, שבישיבה כן אומרים תחנון, כי שר החמים אומרים תחנון ביום ירושלים, אבל אצל ראש הישיבה בבית כנסת שלו,
הוא גם בשיעורים, להזכיר שאי אפשר לומר תחנות, כי זה וכולי איך, אז זה לא מסתדר. והישיבה הוא יוסדה על ידי ראש הישיבה הרב מצליח מזוז, ולכן אבא שלו הוא לא חלק עליו, הוא משאיר את המנהגים של הישיבה על כנה, אבל הוא כשלעצמו הנהיג אחרת בהרבה עניינים כאלה ואחרים, בהסתכלות שלו, הייתה הסתכלות כתוב שהוא באמצע, אבל הערכה תמיד לכולם, אין, זה דרך אגב, הוא למד את זה מאבא שלו עצמו. הרב מצליח מזוז בעצמו, הזכיר דרך התנור, הרב סנברטה ועוד, שהיה אומר שאין לזלזל במי ששמח, אני כאילו זו דעתי, אבל מי ששמח וכדומה, יש להם סימן שזה ה' באייר נופל כנגד במילה וישמחו, וכן הדרך. אז הדבר הזה, אף על פי שבאמת אנחנו, רוב גדולים שלנו לא סורו כך, רבי חדיר צבן, רבי חוויטה, רבי משה חלפון, הרב בן ציון עוזיאל, אני מדבר לאו דווקא בחכמי ג'בא כמובן, מבחינת חכמי הספרדים וכדומה, הייתה הערכה עצומה למדינה, והזכייה הזאת והכרת אותו, זה היה ברור כל כך, זה היה פשוט כל כך, אבל גם כשהם חלקו, היה מתוך כבוד והערכה, לא מתוך איזה זלזול וכולי, שלא כל כך מצוי היום בעולם הזה, היה מצא השנה, מישהו פרסם איזה אברך כזה, חוזר בתשובה כזה וכולי, כל מיני סרטון, בדיחה כזה על רב שמתקשרים אליו, ללחוט על האש, הוא מתחך על זה וכולי. זה לא דרכם זה בדיוק הפוך. להיות, לא סורי ככה, אבל להעריך שמי שעשה כך זה היו גדולי עולם, כנגדך גדולי עולם, כנגדך עם ישראל, רוב וכל עם ישראל שמח ביום הזה, איך אתה יכול לזלזל בו? אז זו אחת מהדרך אגב שהיא קשורה למידת האמת של הרב מזוז, שהוא היה כל כולו אמת, והיה מתבטא בצורה של אמת, וזה אחד הדברים שהוא ככה נראה לי, ששמח מאוד מעולם שהוא לא נסע בשום משרה כזו או אחרת, שהוא יכל להגיד מה שהוא רוצה, ולא היה לעולם בשום חששות. אם זה לפני שנה-שנתיים, שדיבר בעניין מצד התועבה, וכן על זה הדרך, ידע לומר את הדברים, לא להתבייש בהם, וכן על זה הדרך, ולכן דרך אגב, אני יודעתי לנו חיבור מאוד גדול לרב שלמה עמר שליטה, ייבדל לחיים, שגם הוא, כאילו לא, אם הוא עובר לידו יושב ראש כנסת, אז הוא לא מוחץ לו את היד, והוא לא מתבייש בזה. אז שיצלמו ושיגידו, הוא דוגל בדברים שלו בצורה אמיתית, בצורה כנה, בצורה שלא מתכופפת וכולי, וזה אחד הדברים המיוחדים, שמצד אחד יש ענווה יתרה, שאין כדוגמתה, באמת בצורה מבהילה, בפשטות של הלבוש, בפשטות של השיח, בפשטות של הדיבור, ומצד שני, האמת כל כך ברורה שהיא מיוחדת מאוד. אני נפעמתי, סיפרתי את זה גם לפני שבועיים-שלוש במשקל שלום, וכל פעם מחדש שהייתי מדבר עם הרב גם על סוגיות כאלה ואחרות וגם על דברים, חוץ מזה כמובן שהוא היה זוכר את הסוגיה שזה והיה תמיד משתדל, הזכרתי מקודם מכתבים, אז פעם אחת בטעות לצערי, כתבתי לו, שלחתי לו שאלה בעניין אמה על אמה, בכניסה לבית, צריך למי שבא בסחירות, צריך לגרד באופן כזה, חומרה, טבלתי על איזה עניין, לא זוכר כבר את כל הסוגיה בעצמי, וציינתי לו לרדב"ז, אמרתי לו לרדב"ז בחלק ב' כתב ככה, והוא ככה, לא רק שענה לי, אבל גם העיר לי, קודם כל העיר לי, ואמר לי שמציינים רדב"ז לכתוב לי איזו תשובה, אני אחפש עכשיו בכל הזה, אז הוא אמר, חיפשתי בחלק זה, מצאתי בסימן הוא חיפש ומצא. וגם אחר כך ענה לך ודחה, ואמרת, מה אתה צודק, מה אתה לא צודק. זה יכולת מיוחדת. ולשנים, כשאתה נפגש איתו, אז קודם כל, הוא הרבה פעמים זוכר את הכתב. כשאני זוכר בפעמים הראשונות שהייתי מגיע לי לפני 10 ו-12 שנה, אז הוא אמר, אבישי פרץ, אתה כתבת לי בעניין כזה וכזה, והוא זוכר, זה דבר מיוחד. אחר כך כבר, שזה הפוך להיות הוא כבר זכר. אבל אני דבר שנפעמתי, שלפני כשנתיים יצא אפילו יותר, אבל אני קיבלתי את הספר לפני שנתיים, שו"ת בית נאמן חלק ב', ושמחתי תמיד שיוצא ספר של הרב, אנחנו שמחים, יש בו באמת תשובות, תמיד מורחבות יותר וכולי, והרבה פעמים דרך אגב, רואים שהתשובות שלו מחולקות לעשרות שנים, זאת אומרת, הוא התחיל את התשובה בתשל"ב, בתשמ"ה התחדש לו עוד משהו, הוסיף עליה עוד איזה נופח,
בתשס"ז, והספר יצא בכלל בתש"ב. כאילו, מדהים שהרב תמיד היה מוסיף, תמיד היה... ואחד הדברים שאני הפעמתי, שאני פותח את זה ורואה שיש שאלה בעניין בשר חלק וכולי, אז התעניינתי, נושא שאני מתעסק בו, אז פתחתי וראיתי ואני לומד את התשובה, ובאמצע התשובה אני רואה שהרב כותב באלול ת"ו אלול תשס"ד, אמר לי אבישי פרס, בסוגריים רב צבאי, כך וכך וכך, אני זוכר שהייתי אצלו, הוא כותב, כתוב לי בגיליון יביע עומר שבט"ו באלול תשס"ד, אמר לי הרב אבישי פרס, אני כבר התפלאתי על זה שהרב לא רק, הוא כתב לעצמו, כנראה שברגע שסיימנו את השיחה, בבית כנסת שם מיד אחרי, הרב אהב את השמועה, או לא יודע, זה הסתדר לו עם איזה ספקה או משהו נוסף, וכן את הדרך, מיד הוא עלה לבית, פתח יביע עומר, מיד כתב לעצמו את ההערה בשמי, וזה דבר שתמיד היה מקפיד בו מאוד, לומר דבר בשם אומרו, פורסם אצל הרב, תמיד לדייק מי הוא בעל הממרה בצורה מבהילה, ואני אומר, הזכיר את זה גם לאחר שנים. אז אני חושב, דבר כזה, בדרך אגב, שמועה כזאת, אני יכול לומר אותם באופן כללי, שמעתי מכל מיני זה, אבל אפילו שמועה כזאת, שהיא לא היה עכשיו משהו הלכתי, אמרתי לו משהו טכני, מה קורה במציאות וכו', אז גם את זה הזכיר בשם מה וכן, אז הדרך. ולאחר מכן, אני כאילו, סמרתי שהוא ככה הזכיר, וזה מרגש, אז פניתי אליו וכו', והזכרתי לו, אמרתי לו, הרב כתב זה, רציתי להוסיף לו עוד על הזה. והוא השלים אותי כבר, הוא אומר, אתה יודע, אחר כך חשבתי על הדבר הזה, ואפשר להוסיף את הספק הזה, להוסיף הרב כתב לי, הרב עובדיה כותב שמה, שתי ספקות. אני והרב מזוז, אני הוספתי את זה עוד ספק אחד, והרב מזוז הוסיף את זה עוד ספק אחד. יש שם 4 ספקות, בכל בשר אפשר לומר ספק ספקה, לפעמים אם אדם מתארח או בכל מיני כאלה שאפשר לצרף אותם במקרים כאלו ואחרים. אז הדבר הזה ככה, בתוך הדברים, הרב ככה אמר את זה, ברור לי שגם אחר השיחה הזאת, גם זו כתב איפשהו, אבל זה דרכו, זה לא מפליא, כי זה לא רק איזה חידוש שלך, וגם שהוא שומע מאחרים, היה משתדל תמיד לכתוב את הדברים, וגם לעשות לזה סימנים. פעם אמרתי לו, חידוש, מישהו שאל על עניין צבאי מסוים, על שימוש בכרטיס חבר, למישהו שהוא לא זה, מישהו שאל אותו שמה וכולי, ואז הרב אמר לו מה זה וכולי, ושאל וזה. אז אמרתי לו שהרב חנניה שפרן, רב חנניה שפרן זה אחד מהרבנים הצבאיים, היום הוא אזרח עובד צה"ל, בבית המדרש להלכה, תלמיד חכם עצור, מי שמכיר אותו באמת ידען הרחב וכולי, משפט הרמור מגיע ממש, תלמיד חכם באמת עצור. אז הרב שמע את זה, ואז אמר את התשובה מה נראה לעניות דעתו, ואז שאל אותי עוד פעם, מה אמרת שמו של החכם? אמרתי לו הרב חנניה שפרן, ואז הוא אמר, אני אעשה לי סימן, לא יודעת, הוא אמר, רחש ליבי דבר טוב. רחש ראשי תיבות רבי חנניה שפרן, אז ככה הוא זכה, כל דבר היה איזה ראשי תיבות, איזה גימטריה כזו או אחרת, דבר מופלא. דרך אגב, לעולם אותם גימטריות, אותם זה לא היה איזה משהו שהרב היה מתאמץ כדי זה היה כאילו בא ככה בפשטות. אני הספרתי שביום החתונה באתי לקבל ברכה מהרב, וסליחה, זה לא ביום החתונה, גם ביום החתונה, אבל את הדבר הזה כי אחר כך כתבתי אפילו בהזמנה. חודש, חודשיים לפני החתונה, דיברתי עם הרב וסיפרתי שכולי, לקראת חתונה וכן זה הדרך, ואז זה היה שיחה טלפונית, לא זוכר למה, אבל התקשרתי לעובדי, מתי את הרב היית צריך משהו דחוף. זה עוד דבר מיוחד, שאם היית צריך את הרב, תמיד אפשר להשיג את הרב. בין אם תגיע אליו, ואם יש לך משהו דחוף, תתקשר לעובדיה, תתקשר לחתן, תתקשר לנכד, אלחנן, למי שלידו, מיד יביא לך את הרב עם משהו דחוף, הרב מקשיב ושומע ועונה. ואז הרב אמר לי מזל טוב וכולי, ושאל אותי איך קוראים לאשתך, רק סיימתי לומר את המילה מרים, הוא כבר אמר לי תרי"ג. אמרתי, מה תרי"ג? הוא היה בישל מרים וגם יחתי לתרי"ג. זה היה ככה דבר טבעי, דבר שלא למדתי תורה שלמה, זה הוסיף לו, זה כמובן עוד בפרפרות שאני כבר אני לא זוכר בעצמי, אבל זה היכולת הזאת לחיות, כל דבר ככה, כדבר שמונח ממש לפניו בצורה בלתי רגילה. אחד הדברים המיוחדים שאני ברמה אישית
הזכרתי כמה הרב היה חריף וביקורתי, וכל שאלה מיד היה עוצר אותך ומגיב ומיד עונה עוד לפני שאתה מסיים את השאלה. הדבר הזה היה נכון עד שהרב היה מרגיש שיש לך משהו ככה לשפוך בלי קשר. וזה אחד מהדברים של רגע של הרב. דרך אגב, הרב הזכיר בצבאה שלו לא לבכות עליו. והאמת יש סרטון לפני חצי שנה של אחד מהאבות החטופים שנמצא אצל הרב, ומראה לו תמונה של הבן שלו שחטוף, ואומר שהוא עדיין חי, ששלחו סרטון וזה וכולי. ורואים הרב מזוז בכל בכי, אבל הוא אומר, אין לי כוח לבכות, אני לא יכול. אם היית לו, הרב עובדיה היה בוכה והיה כבר קורא את השערים, הבן שלך כבר היה פה, אין לי את היכולות האלה וכולי. גם על עצמו שומר בריאותית, כדי לא להתרגש יותר מדי וכולי ובאופן כזה. אבל כשהוא היה מרגיש מישהו במצוקה, מיד היה מעודד, מיד היה יש חכם, שלצערנו הרב הסתלק מאיתנו לפני 6 שנים, ממש השבוע, יום ההזכרה שלו, הרב צבי סיגרון, זכר צדיק לברכה. והרב צבי סיגרון הגיע לרב 8 חודשים לפני שהוא נפטר. נכנס לאחר הטיפולים וכולי. וסיפר לי הבן, הרב אברהם סיגרון, שעד שהוא נכנס, מיד הרב אפילו עוד לא הסתכל עליו, היה כותב משהו, הרגיש שהוא נכנס, אז מיד אמר לו, מדוע נפלו פניך? כאילו, הוא משתמש גם בביטוי, וגם היה מישהו איתנו, למה נפלו פניך? נפלו פניך, הוא מיד דקלוק אצלו חצי, ומדוע נפלו פניך? והתחיל לדון באיזו סוגיה כבודו דן, ידע שהוא ככה אוהב וזה, ודן איתו בדיני חושן משפט, בין העזר וכולי, ואחר כך אמר לו, תסיח דעתך מזה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, גם בכוס מים, ככה אמר, גם בכוס מים ירפא אותך. הכל מתוי בך, תסיח דעתך מן העד. וידע איך לכל אחד לדבר לאחרים, הוא לא היה אומר דבר כזה, אבל הוא יודע שהוא תמיד חכם, הוא יודע איך לקבל ואיך לנקות לעצמו את העצמות, אז הוא ידבר באופן שלו. אני התקשרתי לרב, היינו בבית החולים, אשתי הייתה בהיריון 9, וחודש שמיני, והם מודיעים לנו שיש בעיות וכולי, ומכניסים אותנו לחדר עם, לדעתי, 6 או 7 רופאים, כבר אינני זוכר, כולל עובדת סוציאלית, כולל זה, וראש המחלקה הגיעה בעצמה, של אותה מחלקה לעוברים בסכנה וכולי, כששלחו אותנו מיד לשם, היא כאילו אמרה דברים מאוד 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 ברורים, ואפילו כתבה, בצורה זה, אני לא יודע אם לא אמרת, טעו בדבר עקרוני אחד, אבל לעניין שלי, אבל לא שטעו לגמרי במה שהם ראו, ואמרו, תשמע, יש פה 100% פיגור, 100% שיתוק, 100% ככה, ואז שאלנו אותו, היא אולי תשרוד את הלידה, אם היא לא תשרוד את הלידה, היא תמות בשנה הראשונה, זה לא משהו שיכול לשרוד את הלידה, אי אפשר כל כך לחיות ככה. ואני התלבטתי, אז קצת זה, והם כבר ממש כמובן המליצו לעשות הפלה מיידית, חבל על כל רגע וכולי, וגם בבית, לעשות את זה באופן שלא הולכים ללדת, וכל מיני סברות שלהם. והאמת היא שהיו גם תלמידי חכמים שניסיתי לתפוס ולדבר עם כל מיני מי שעוסקים בעניין ולשאול ולשמוע עוד, והיו כאלה שאמרו שאם זה נקרא כדין טרפה, ומותר להפיל במציאות כזאת, אפילו שבחודש שמיני זה היה. מאוד ניסיתי לתפוס את הרב ברדה, שאני ככה, במקרים כאלה כל כך אישיים לא רציתי, מעולם לא טרחתי את הרב מזוז בעצמו, והרב ברדה היה חולה באותו שבוע, ולא אמרו, הרב אי אפשר לדבר עם הרב. אז התקשרתי לעובדיה, עובדיה הנהג של הרב, ואני אומר לו, עובדיה, תשמע, והוא שמע כבר בקוד שלי, והוא אומר, מה קרה? אמרתי לו, בגין, יש בבעיה. אז הוא אמר לי, עוד 10 דקות אני אצל הרב, אני אתקשר אליך. באמת, שבריא, פחות מ10 דקות, התקשר אליי, והרב, אני כמדומני בפעם הראשונה, אני תמיד אגיד כן, מה שלומך וכולי, הרב ברדה רגיל, כשהייתי מתקשר אליו, אז מיד עונה, כן בני. זו הפעם הראשונה שגם הרב מזוז אמר, כן בני, כאילו התקרב בעניה שהוא הרגיש שאתה צריך חיבוק הוואי. והרב, לא רק ששמע את וזה משהו שקצת הפליא אותי, ולרגע אמרתי לו, הרב הגיע לקו, הוא אומר לי, כן, אני שומע. ולמה זה הפליא אותי? כי הייתי רגיל שהרב נכנס ושואל אותך תוך כדי וכבר... אבל הרב הרגיש שרגע, אתה צריך קודם לשפוך, כאילו, זה כרגע אתה... אחר כך הרב
קודם כל אמר לי שהוא לא יכול להכריע בזה, לדעתו הוא לא רוצה להכריע בדבר הזה, אבל אמר לי, אני אספר לך סיפור. ואז הוא סיפר לי שהוא היה עם הרבנית ביוהנסבורג, לקח את אשתו, ידוע שהיא הייתה חולה מיוחדת, ועשה ניתוח בחוץ לארץ ביוהנסבורג, אז הוא אמר לי, הוא התארח אצל הרב פויפר, והוא אמר לי, כשהתארחנו שמה, באחד הימים הגיעה אישה בהיריון עם מחלת טייזקס, שאמרו שיש מחלת טייזקס, זה סוג של מחלה שגם לא מאריכים ימים, מחלה קשה וכו', בדרך כלל נפטרים בגיל מאוד צעיר, 5-6 אולי, ודנים בה, הרב ציציליעזר והרב משה פיינשטיין, הרב משה פיינשטיין נופלים, הרב ציציליעזר שם מחדש חידוש שניתן להפיל גם חודש כזה, מתקדם, הוא מדבר שם על חודש שביעי, לא זוכר את המקורות וכדומה, וככה הזכיר לי הרב מזוז ככה בזה, אחר כך ראיתי את זה בפנים, והגיעה אישה עם שאלה כזאת, והרב פויפר לא ידע מה לענות לה, אז אמר לה, אני אבדוק את העניין, תחזירי מחר. והוא אמר לי שאותו הערב זה היה מאוד טרוד, מאוד זה, הוא כנראה ניסה לבדוק, ואיך להשיב את התשובה הנכונה. בסוף זה דיני נפשות, תרתי משמע. גם לשני הכיוונים. והרב הזאת סיפר לי, אמר לי למחרת, היא הייתה בדרך אליו לשאול את הרב, ובדרך עשתה תאונה, וזה נפל מעצמו. והרב פויפר שמח. הוא אומר, ואז הוא אומר, אתה רוצה שאני אברך אותך שיקר דבר כזה? מה פתאום, אנחנו לא יכולים לזה. אז מה? אנחנו לא יכולים לתשאיר את זה לידי הקדוש ברוך הוא. אל תצפו לזה, תצפו לקדוש ברוך הוא, תעשה את הטוב בעיניו. ככה, זה הלשון של הרב. באמת, ברוך השם, נולדה, חוגגת עוד מעט 6. נכון שיש בעיות רפואיות וכדומה, אבל העניין הזה שהקדוש ברוך הוא נותן לך איזה משהו, ואתה צריך עכשיו לקחת את היהלום הזה ולטפל בו, זה משהו שככה עוד מהדברים של הרמב"ם, אבל איך לפנות לשואל, ואיך להשיב, וגם זה שאני לבחורה שמעתי את הסיפור, חשבתי שזה הרב מתכוון, אולי נתפעל לאיזה משהו כזה, אבל הרב סיים ואמר לי לא ככה, כאילו שהוא לא רוצה שזה יהיה ככה, והדברים ככה התקיימו בתצורה כזו. וזה באמת החיבור הזה, בין גדלות כזאת, לדעת ראשונים ודברים, וגמרות מפורשות, וכמעט בכל שאלה שהיית שואל את הרב, קודם כל אומר לך, איפה זה כתוב? כאילו צריך, דבר שבא היית אומר, נכון, ואומר לך סימן וכדומה, וכמעט בכל עניין. ההלכה האחרונה שדנתי איתו בעניין בישולי גויים, בעניין מנה חמה וכו', והראיתי לו איזה סוג של מנה חמה מיוחדת שאנחנו עושים בצד וכדומה, ומיד שאלתי איפה זה כתוב, אמרתי לו עבודה זרה למתחת, מיד הרב כן, כאילו זה היה צריך שאני אגיד לו עבודה זרה למתחת, הרב לא זוכר, ותמיד היה חלק מהעניין שלו, מי שמכיר גם את הסגנון שלה, אבל גם בגדלות כזאת וגם לרדת למטה בצורה של מידות כאלה, מידות אמיתיות, שהם הרבה מהם לקחת לעצמנו ולהתרומם איתם ולהתגדל איתם, עזרת השם שנזכה שזכותו יעמוד לנו. גם להיות ראשנו למטה, אבל רגלנו היטב בקרקע, וככה היה בכל עניין, להבין את המציאות, להבין את השטח, באמת להכריע בכל דבר אמת לאמיתה באמת ברורה, שנזכה בעזרת השם זכותו תעמוד לנו וכל עם ישראל, לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. וחנניה הקשה אומר, הצק על שכחו את דקות את ישראל ולא נשבו. עדיין חפץ, לא יקשיב תורה וידי גדל שמר רבה. אמן דבר הקראותינו, אמן חפצים נצמח פורפנה ויקרב בשמכם. נכון ומתכון חד לכל בית ישראל, ועד ששכנן קריב עמו אמן. ויתאדם, תעלה ותעלה, שווה ותפשע ורבום. אמן. טוב, אתה. יש לו ישראל, הוא אמן. ושלום ומאמן. ישראל הוא אמן.